אהלן, אני מען צוויג, יועצת עסקית, מלווה עסקים קטנים ובינוניים בחיי היום-יום שלהם. היום בחרתי להכניס אתכם לחדר מקלחת שלי, איפה שאני מתארגנת ומתלבשת כל פעם מחדש. אם אני מתארגנת כל פעם מחדש, שמה צבע אחר, בגד אחר, האם זה אומר שאני לא אותה מעיין? לא. אני אותו מעיין, ותאמינו לי, עדיין היא מסריטה. אז מה זה אומר? שאם לנו מותר להתחדש, אם לנו מותר להתארגן כל פעם מחדש, מה קרה אם הפייסבוק קיבל מתיחת פנים? אז מה? זה אותו פייסבוק, זה אותם חברים, זה אותם מועדים. חבר'ה, ב-30 לשלישי, פייסבוק הולך לקבל מתיחת פנים חזקה. טיימליין לכל דף עסקי. אז מה? אותה שיטת שיווק, בואו נלמד אותה. אגב, יש גם אנשים שאומרים שבעתיד פייסבוק הולך לדאוך. אז מה? בואו, אל תתמקדו בעתיד, תתמקדו כאן ועכשיו. בואו נתמקד באיך אנחנו מביאים את הלקוחות שלנו הכי חזקים, הם יתוו לנו את הדרך לעתיד. פייסבוק זה אחד הכלים הכי חזקים להביא את הלקוחות ולהוביל אותם למערכת יחסים חזקה, איכותית וטובה. בואו נגרוף את הרווחים שלנו בפייסבוק. אגב, אני מזמינה אתכם לשים את הנעליים החדשות שלכם ותצעדו בציר הזמן. אגב, אם אתם יכולים לעשות את זה לבד, נהדר. אם אתם לא, אתם עדיין מוזמנים להגיע אליי לסדנת הפייסבוק שלי. ב-28 לשלישי, יום רביעי, בסמינר הקיבוצים, אני פותחת כל כלי שיווקי שיכול להניע אתכם בפייסבוק. קדימה, הירשמו בלינק, אני לרשותכם. ביי, עד הפעם הבאה. תתחדשו.